מבלבל לעצמי את המוח, לא יודע מה, בסדר? אני טוב לי עם זה. מה הבנת אותי? מה הבנת? תסביר לי. הבנתי שלא משנה באיזה מצב, אני בגדול מבינה את זה בצורה כזאת. כשאני רוצה, שהרצון הזה יהיה, זאת אומרת, כשיהיה לי מספיק רצון מהדבר הזה, זה יגרום לי לעשות יותר. אוקיי. יגרום לי יותר להזיז את זה לכיוון שאני רוצה. זה מה שברור לי מאוד. או כשלא יהיה לך ספקות, יכול להיות שיש לך הרבה רצון, יכול להיות שבן אדם מאוד רוצה לצאת מהחדר, אבל הוא לא יודע איפה הדלת, גם יכול להיות, לא בכך, זה לא אומר שאין לו מספיק רצון, יכול להיות שהוא לא יודע איך, מה הפתרון. אני לא אומר שאין לך מספיק רצון, זה הוא אמר, אם היית רוצה, היית עושה, נכון, אם היית 100% רוצה, היית עושה, בסדר. נו, זה בסדר. אבל אני לא אומר את זה, אני אומר משהו אחר. יכול להיות שאת רוצה, אבל רק לא יודעת שיש אופציה. כי בראש שלך את מאוד רוצה, ומה שעוצר אותך זה שאת חושבת ששם יהיה יותר טוב, ששם יהיה יותר טוב, ששם יהיה יותר טוב. את לא זורמת, לא בגלל שאת לא רוצה, את מתה, את מאוד רוצה, את 90% רוצה ו-10% לא רוצה, אבל את לא מצליחה לעשות מה שאת רוצה. את בקונפליקט, את חובה שאת מאוד רוצה, ואת חובה שאת לא עושה. את בקונפליקט, כי אם היית חובה שאת יותר לא רוצה להביא ילד, אז מה אכפת לי לא מביא ילד? לא, אבל אני חושבת שאני ממש רוצה, שנייה, ממש רוצה, ואני לא מביאה. אז אני אומר לך שמה שעוצר אותך, מהצד שאת יותר רוצה להביא ילד, מה שעוצר אותך זה מחשבה שגויה שיש לך בראש, ששם יהיה יותר טוב, שאם אני רק אחכה זה יהיה יותר טוב, היותר טוב הזה, בסדר? הוא עוצר אותך, תביני שלא יהיה יותר טוב, ואז תזרמי מה שאת רוצה, או שתכירי בכך, שאת לא מספיק רוצה, וזהו. אבל אז את בשלום עם עצמך, או שאת אומרת, אני גם ארצה וגם לא יעשה, למה? כי נמצא מסיבות, זה לא משנה, כי בא לי לעשות לעצמי רע, בסדר? ככה, משלמים לי, בא לי, לא משנה, אז תקבלי גם את זה. אבל כדי לזרום, פשוט תביני, אין יותר טוב. עכשיו, את חייבת להשלוט את עצמך שיש יותר טוב, כי אם לא תשליט את עצמך שיש יותר טוב, אז גם לא תביא ילד. אם תחשבי שאין יותר טוב, אז למה להביא ילד בכלל? הרי אין יותר טוב, מה זה משנה עם ילד ובלי ילד? את גם אומרת לעצמך שיש יותר טוב כדי להביא את הילד, ואת גם אומרת לעצמך, אבל אין יותר טוב, בסוף זה אותו דבר, ולכן לא משנה אם אני אביא אותו עם זוגיות או בלי זוגיות. זהו, יש בעיה בעניין הזה. רגע, בואי נראה מה הוא רוצה להגיד. זה מצד אחד אתה מוציא לך את החשת. יש רק בעיה אחת, יש הרבה בעיות. לא, בסדר. אין עוד בעיות חוץ מבעיה הזו לך, זאת הבעיה הראשונה והאחרונה. שאתה גם חושב שזה יותר טוב, ואתה גם יודע שזה לא יותר טוב, ועכשיו אתה צריך לתמרן בין שניהם. נכון? כי אם היא תגיד לעצמה בראש, מה זה משנה? עם זוגיות, בלי זוגיות, והיא באמת תחווה שזה לא משנה. אז מהחוויה שזה לא משנה אם היא מביאה ילדים עם זוגיות או בלי זוגיות, היא גם תחווה שזה לא משנה אם היא מביאה את הילד. נכון? ואם היא תחווה שהיא חייבת להביא את הילד, אבל מהמקום שהיא חושבת שאם היא תביא את הילד היא יותר טוב, היא אומרת, רגע, אז אם זה יותר טוב, אז אולי ילד עם זוגיות זה יותר טוב. אז בגלל זה את לא מביאה גם את הילד, הבינה? וגם אם תביא אותו, את לא תהיה מרוצה, כי תחשבי אולי בלי זוגיות זה יותר טוב. כאילו זה בכל מקרה. כן, גם וגם, כדי לשחק פה במשחק, כן, מה אתה רוצה להגיד? היא בעצם נמצאת באיזושהי דילמה בכמה אלטרנטיבות, ששום דבר הוא לא 100%, כל דבר יש יתרונות וחסרונות. כלומר, להביא בלי זוגיות, יש בזה חיסרון מסוים. להביא עם זוגיות, אז כנראה זה גם כן, יש בזה חיסרון, אחרת היית עושה את זה מזמן. ופה בעצם הבעיה, זה לא שזה, היא צריכה להחליט רק בין דבר אחד כן או לא, אלא בין כמה אפשרויות, שהיא לא יודעת כרגע כנראה לשקלם, נחמדות אחד יחסית לשני. לא, אבל בסדר, אבל היא כרגע, מה שהתחלנו בתחילת השיחה, שהיא כרגע חובה רצון חזק להביא ילד, והיא אומרת שהיא גם יכולה. היא רוצה פלוס יכולה. כלומר, אין את החיסרון שלה להביא לבד. לא, היא רוצה ויכולה. אני רוצה לאכול ויכול לאכול. זהו, רוצה ויכול, רוצה פלוס יכול. מה שמגביל אותה, זה זה שהיא בראש יש לה משהו שאומר לא, אבל שם היא 98% טוב, ופה רק 90% טוב. היא לא, היא מפספסת שבסוף זה שם. אולי אם אני אחכה עוד שנה, אולי אם אני לא אביא בכלל, אולי אם אני אביא עם זוגיות, אולי זה יותר טוב מאשר להביא עכשיו. אין, בסוף זה רק צורות שונות של אותו דבר. מה הבנת?
אולי, בינתיים עוד שני זה... אני אומרת שבחוויה שלי, חושבת שהסיבה שאני עדיין לא לוקחת את זה למקום... מעשי. מעשי, או למקום של... המעשי גם יכול להיות שלהפסיק לחשוב על זה, זה גם כאילו... לא, מבחינתי זה בכלל לא אופציה. אוקיי. זה כן... לפעול. לבחור לעשות את זה, זה בגלל אולי מחשבה שבקונסטלציה אחרת זה יותר טוב. אוקיי. אבל בהרבה... שזה באמת יותר טוב, אבל בטוב אחר. נכון, אם מישהו יוכל לקום בלילה שתהיה חולה, נכון, זה יהיה יותר טוב, נכון, אבל יש לי גם את החסרונות שלו. כן, אז כשאני מבינה שבעצם גם, גם במצב הזה וגם במצב, בשני המצבים, או לא משנה, בכל המצבים האפשריים, יש יתרונות וחסרונות לכל מצב, אז אין בעצם דבר טוב יותר ממה שאני בוחרת באותו רגע. נכון, בערך תחליטי, אז אמרנו, לפי מה תחליטי? לפי מה מחליטי בסוף? לא, אבל לפי, אבל מי החליט אם תקשיבי למטבע או לא? מי החליט בסוף מה תעשי? הקובייה? מי החליט בסוף? אני, מה המסורה? לפי מה שאת רוצה. עכשיו, אני אגלה לך סוד. היא כבר רוצה, היא כבר מקבלת מה שהיא רוצה כרגע. את בכל מקרה מחליטה בסוף לפי מה שאת רוצה. לא חידשנו בזה שום דבר. כאילו, גם לא תרצי, גם לא משנה מה יקרה, אם תרצי תעשי, ואם לא תרצי לא תעשי. רק אני רק מנסים לסנכרן אותך שתהיה שלמה עם זה שאת רוצה. היא לא רוצה את זה כרגע. כי בסך הכל... בוא נגיד ככה, אם היא הייתה ממש רוצה, היא כבר הייתה מגלה לבד את מה שאמרתי לה עכשיו, שבכל דבר יש חיסרון ויתרון, ואז היא הייתה עושה. כאילו, אני יכולה להגיד, לא, אני מאוד רוצה, ואני לא עושה, כי יש לי פחד שאולי במקום אחר יהיה יותר טוב. אז אתה אומר, לא, אבל אם היית רוצה, היית עושה גם אם את מפחדת. או אם היית רוצה, נכון, היא אומרת, לא, אבל לא רוצה להיפגע, ואני אומר לה משהו אחר. אבל אני אומר משהו אחר. נכון, אבל היא רוצה לצאת מהקונפליקט. ואני מוטה, תקשיב. היא לא רוצה לצאת מהקונפליקט באמת. תקשיב, אם אתה רוצה לצאת מהקונפליקט באמת, זה לא היה בכלל שאלה בלתי תחילה. אין קונפליקט בכלל עכשיו. מה אתה אומר לה? אתה אומר לה, תראי, את לא מספיק רוצה להביא לדוח אחת, את לא מביאה. אומרת לך, אבל לא מביאה, כי אני מפחדת שאולי אני מפספסת משהו. אז מה מפחדת? אתה אומר לה, אז מה, מה אכפת לך? את רוצה, תעשי גם אם יקרה רע. שנייה, נכון. אני מבין את זה, אבל אז היא באה אליי ואומרת לי, תראה, אני מאוד רוצה ואני מפחדת, מה לעשות? אז אתה אומר לה, או שתרצי יותר, או שתבין. או שתבין שאת לא רוצה, מספיק. כן? כן, אבל היא אומרת, אני רוצה ולא יכולה מהפחד, ולכן מה קורה בינתיים, היא סובלת. כי זה לא שהיא לא רוצה. היא רוצה ולא יכולה, תבין, זה שובדל. היא לא מספיק רוצה, בסדר, אבל תבין, זה יש שבן אדם אומר, תראה, אני לא רוצה ללכת לשם, יש בן משמעות, אני רוצה ללכת לשם, ויש שם כלב שמפחיד אותי. אז זה שונה, אתה אומר לו, אתה לא מספיק רוצה, נכון, לא מספיק רוצה, אם הייתי רוצה, הייתי רץ יותר מהר מהכלב, נכון, הייתי מחפש אקדח ורץ, נכון. רגע, שנייה, אבל מה שאני מנסה להסביר לה, זה איך היא גם יכולה לעשות את מה שהיא רוצה, וגם להתמודד עם הפחד, אני מוסיף לעוד משהו. תראה, זה ברור שהיא לא מספיק רוצה. אם הייתה רוצה, הייתה עושה, ואומרת לא אכפת לי מה יקרה, אני עושה. זה ברור, זה אין שאלה. אני מסביר לה מה היא יכולה לעשות עם הפחד. אוקיי, מה היא יכולה לעשות עם הפחד? ההבנה של האחד משחררת את הפחד. מה הפחד אומר? אולי אני אפספס משהו. מה אני מסביר לה? זה שווה. ואת אף פעם לא מרוויחה יותר ומפספסת יותר, ולכן תזרמי עם הרצון. אני חושב שאני, זה שרציתי להוסיף כתוספת, לשאול, כי יש מבחינתה איזה משהו נניח, אתה הולך לכיוון, אז אני הולך להפוך. הקטע הזה שהיא חושבת שנניח, שאם היא תעשה את זה לבד, זה רק כביכול, ואז הייתי שואל, הייתי אומר לה, ממליץ לה לשאול, מה יקרה אם, ומה יקרה אם, ומה יקרה אם. אני יכול להגיד לך משהו? תקשיב שנייה. שזה הפוך. תקשיב שנייה. אתה מסתכל על הדברים ביחס לרגע הזה. תתרכז טוב. אתה מסתכל על דברים ביחס לרגע הזה. אתה בכלל לא אכפת לך מי תביא ילד או לא. תגיד שאתה היא, בסדר? אתה אומר, מה זה משנה בכלל תביא ילד, לא תביא ילד, זה לא מעניין. היא כרגע, הבעיה שלה זה שהיא לא מרוצה מעצם הקונפליקט. זה לא משנה בכלל, תביא ילד, לא תביא ילד, זה לא משנה. כרגע יש לה קונפליקט. בוא נבין מה קורה כרגע. כרגע את לא מספיק רוצה, אם את לא מספיק רוצה, אז זה לא משנה, בסדר? אז היא אומרת לך, אבל אני גם לא רוצה את הפחד. טוב, אני לא באמת, אבל את רוצה אותו, כי אם לא היית רוצה את הפחד, גם לא היית חווה את הפחד. אתה מסתכל על הרגע הזה, בסדר, ביחס לרגע הזה, את אומרת, תביני, ברגע הזה יש בדיוק את מה שאתה רוצה, אם תבדקי מה את רוצה, זה בדיוק. בדיוק. נכון, אז יש לי, זה ביחס לרגע הזה. אז ביחס לרגע הזה,
את רוצה את מה שיש. אם לא היית, אם היית רוצה יותר את הילד, לא היית רואה את הפחד, אם היית לא רוצה את הפחד, לא זה, אוקיי, זה, ואת גם רוצה את הפחד, ואת גם רוצה את הילד, ואת גם רוצה את זה, זה בסדר. אבל אני לא מדבר איתה ביחס לרגע הזה. כאילו ביחס לרגע הזה, תביני, אין לך בחירה, אין לך בחירה הזה. לגבי מה אתה מדבר? אמרתי משהו אחר. לא, אני מדבר איתה ברמה הכללית יותר, ברמה של הרצף, של הזמן, של הסיבת הוצאה הארוך. את רוצה להביא ילד, תביא, אל תבין. בצורה, לא ביחס לרגע הזה, היא לא באה ואמרה לי, תקשיב, רע לי מזה שיש לי קונפליקט. אם אתה אומר, תראה, לא אכפת לי אם אני אביא את הילד, לא אכפת לי אם אני לא אביא את הילד, לא אכפת לי, זה לא אכפת לי. אכפת לי מזה שאני רוצה והמציאות לא כרצוני. אוקיי, בואי נבדוק, ננתח את זה ביחס לרגע הזה. אבל היא לא אמרה, רע לי שהמציאות לא כרצוני. היא דיברה על בעיה ספציפית, בלבוש, ברמה של נפרדות. ברמה של נפרדות, אני רוצה ואני לא ממלא את רצוני. אז בוא נבין איך את יכולה למלא את רצוני. תבין, זה לא ביחס לרגע הזה. מה את רוצה להגיד? אני חושבת שאין כאן רוצה יותר או רוצה פחות את הילד. היא רוצה נקודה. רק מה, היא רוצה ילד בתנאי שהיא תהיה בטוחה שזה הכי טוב. אבל עכשיו, בגלל שהיא לא בטוחה, זה לא רוצה. זאת אומרת, יש כאן נקודה כרגע שהיא לא רוצה את הילד בגלל שהיא לא בטוחה. זה לא רוצה פחות, רוצה יותר. אני מבין מה את אומרת. אבל את אומרת, היא רוצה את הילד בתנאי שהיא תחשוב שזה מושלם, ובגלל שלא חושב מושלם, היא לא רוצה אותי. רק תוותר עליו. שנייה, זאת אופציה, זאת אופציה, אבל היא לא אומרת את זה. היא אומרת משהו אחר, אומרת אני רוצה, ואני רק מפחדת שאולי זה לא יהיה מושלם. זה לא אומר שאני לא, היא לא אומרת אני לא רוצה, היא לא אומרת בגלל שאני חושבת שזה לא יהיה מושלם, אז ויתרתי. לא, אני לא עושה, אני לא עושה בגלל. לא, לא, אם היא הייתה אומרת, תראה, אני יודעת שזה לא יהיה מושלם. לא, לא, לא. לא, כי... מה אכפת לך? דברי איתי שנייה. תראי, היא הייתה יכולה להגיד, למה אני לא עושה? כי אני לא חושבת שזה יהיה המושלם, ואני לא רוצה להביא ילד אם זה לא מושלם. ולכן אני כרגע לא רוצה, לא רוצה, כי אני לא חושבת שזה יהיה מושלם במצב הנוכחי, ולכן ויתרתי לרעון כרגע. אבל אז היא הייתה שלמה עם זה שהיא לא מביאה עכשיו ילד. אבל היא לא שלמה שלא מביאה ילד, למה? כי למרות שהיא מבינה שזה לא יהיה מושלם, אומרת לו, אולי אני כן רוצה את זה. אני מה שניסיתי לחדש לך, מה שניסיתי להסביר לך, זה את האוברוויו הרחב יותר. תקשיבי, עוד 70 שנה, 80 שנה, את מתחת לאדמה. עם בן זוג, בלי בן זוג, עם ילד, בלי ילד, אוקיי. ועוד 140 שנה, גם הילד שתביא, גם הוא מתחת לאדמה. בסדר? אוקיי, סגרנו את הסיפור. עכשיו תקשיבי. את רוצה להביא ילד, תביא ילד, את לא רוצה להביא ילד, אל תביא ילד, בזה נגמר הסיפור. זה לא, אל תסבכי את זה, רגע, לא, עם זוגיות, בלי זוגיות, כמה? לא, זה נגמר. אני רוצה להגיד משהו, יש בענף המחשבים, זה דבר שנקרא אופטימיזציה. איך לקבל החלטות. יש החלטה אופטימלית, ויש החלטה שהכי קל להגיע אליה, נקרא, אופטימלי זה נקרא,